ג'נו בורדו? כן? שמענו שחברת החשמל יצאה לדרך חדשה ו... וחיפשנו מישהו שיסביר מה זה. אנחנו? כן? האוויר זורם והרוח משבת. מה? מה היא שרה? טורבינות שמייצרות חשמל מהרוח. הייטק חביבי, הייטק! והעיקר מסדרך מוקר אנשים יוכלו לייצר חשמל בעצמם בעזרת פאנלים סולריים. שעה, תן לי שמוע את השיר. חברת החשמל יוצאת לדרך חדשה בהתאם למדיניות משרד האנרגיה ומפתחת רשת חשמל חכמה לטובת אנרגיה ירוקה יותר. יש אנרגיות טובות באוויר.